סלמה תכירי, זה אומר, החבר החדש שלי. לאן הדלת הזו מובילה? למרתף. סלמה, אל תרדי לשם. זה קריפי להלאה. אני אוכלת קריפי לארוחת בוקר. אבא שלי קנה את הבית הזה מיהודי, אחרי המלחמה. זה הבית שלנו, עומר. אתה חייב להחזיר לנו אותו. מבחינת הרשויות, הבית הזה לא קיים. אני לא מוכן להיות היהודון שאת שוכבת איתו כדי לעצבן את אבא שלך. הבית שלך! בייבי, תשתדל לא להרוג אף אחד, אוקיי? Okay?